אנחנו נפגשים בליל יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל. אין זה שספק, זה מן הימים הקשים והכבדים שיש לנו בלוח השנה. רוצה לומר לכם שמאז שעברתי להתגורר ברמלה, אז הייתי מדי שנה בבית העלמין ביום של מחר. ובאיזושהי פעילות מאוד מאוד מבורכת שעשו תלמידי ישיבת ההסדר בבית העלמין, וזה ללוות את המשפחות עם פרקי תהילים מתאימים לכל נופל ונופל מן החללים של רמלה שקבורים אצלנו בבית העלמין. אבל לא על זה מה שרציתי לספר לכם, כמו שרציתי לספר לכם על זה שההרגשה מדי שנה הייתה הרגשה מצמררת. ובכל פעם עולה לנגד עיניי דמותו של רבי זושה. רבי זושה היה אומר, בפי ישרים תתרומם, אין כאן רבי זושה. אני לא ישר. שפתי צדיקים תתברך, אין כאן רבי זושה. אני לא צדיק. בלשון חסידים תתקדש, אין פה רבי זושה. אני לא חסיד. ובקרב קדושים תתעלל, אין כאן רבי זושה. אני אינני קדוש. ואז הוא היה מגיע, אבל במקהלות עמך בית ישראל, התפאר שמך בכל דור ודור, שמגיעים למקהלות רבבות עמך בית ישראל, שם אומר רבי זושה, שם אני נמצא. מדי שנה הייתי מוצא את עצמי יחד עם מקהלות רבבות עמך בית ישראל. איפה? בבתי העלמין. אתה רואה שם את כל עם ישראל, את כל עם ישראל. לא ניכר שועה בפני דל, לא אשכנזים ולא ספרדים, לא מרוקאים, לא לובים ולא טוניסאים. כולם, פשוט כולם. המעמד הזה הוא מעמד כל כך מרגש, כל כך מרגש. השותפות הזאת, האחווה הזאת, זה כל כך מצער שאין לאל ידינו לעשות את הדבר הזה גם השנה. מצער אותי בשביל החיים, לא בשביל המתים. מצער אותי בשבילי. מצער אותי בשביל הבחורים שלומדים בישיבה. מצער אותי בשביל המשפחות השכולות, שביום הזה היו יכולים להרגיש כל כך הרבה חום, אהבה, סולידריות. חבל על הזמן. ולצרינו הגדול, השנה אין לנו את זה. אנחנו יוצאים לדבר על שבחם, גדולתם, כוחם של האלו שהלכו למערכות הלחימה, ולצרינו הגדול לא שבו מהם. ואני, כדי להתייחס אליהם ולומר את אשר רצוני לומר, רוצה אני שנלמד שני קטעים שהם מאוד מאוד דומים זה לזה, נכתבו על ידי הרבי מפילץ. הרבי מפילץ היה בן דודו וגיסו של השפת אמת. נכדו של החידושי ערים, בדיוק כמו שהשפת אמת היה נכדו של החידושי ערים. הם היו בקשר מאוד טוב, השפת אמת והרבי מפילץ, ובספר שפתי צדיק שכתב הרבי מפילץ, ישנם לא מעט מסורות ודברי תורה שנכתבו על ידי אדמו"רי גור, ואנחנו מוצאים להם איזשהו שיקוף בתוך דברי תורתו של הרבי מפילץ. אז אני הייתי מבקש שנראה רגע את מה שהוא אומר, נפנה לרגע לציטוט הראשון. כן.
מזקני הקדוש מורי ורבי ז"ל, הכוונה היא לחידושי ערים, על המדרש מובא בבעל הטורים, מפני שאמר משה רבינו עליו השלום מכייני נאה, לכך לא נזכר שמו בפרשה זו. הכוונה היא לפרשת תצווה, ומשום של, שאמר משה רבינו את הביטוי, ואם אין מכייני נאה מספרך אשר כתבת אחרי חטא העגל, לכן לא נזכר שמו בפרשה זו. הוא פלא. וכי חס ושלום היה נדנות חטא בזה שביקש רחמים על כלל ישראל? מה? משה רבינו צריך להיענש בגלל זה שהוא אמר, ואם אין מכייני נאה מספרך אשר כתבת? בגלל שהוא ביקש רחמים על כלל ישראל, בגלל שהוא רצה לסנגר על כלל ישראל? אמר על פי דרש חז"ל בבבא קמא, ויתאווה דוד וגומר, מי ישקני מים מבור בית לחם. ויסך אותם לשם, שם היו שלושת הגיבורים, והם הבקיעו אל תוך מחנה פלישתים, והביאו אותם לדוד, ודוד לוקח את המים האלו, ומנסך אותם לקדוש ברוך הוא. דמרינו משמי דגמרה, כל המוסר עצמו לסכנת נפשות על דברי תורה, אין אומרים הלכה משמו. כלומר, דוד המלך לוקח את המים האלו שבאים מבור בית לחם, והוא איננו שותה אותם, אלא הוא מנסך אותם. כל מי שמוסר עצמו למיטה על דברי תורה, אין אומרים דבר הלכה משמו. רוב אלו שפירשו את הגמרא הזאת, פירשו אותה על דרך הביקורת. מדוע הלכתם וסיכנתם את עצמכם בהבקעה אל תוך מחנה פלישתים? וכיוצא בזה, מי שמוסר עצמו על דברי תורה, למה מסרת את עצמך על דברי תורה? וחי בהם ולא שימות בהם. רוב הפרשנים רואים בזה ביקורת. אבל שימו לב, הוא מביא פה בשם החידושי ערים, שזה לא ביקורת. אמר הטעם, כי כל תלמיד חכם, המייגע עצמו ומחדש דברי תורה, מכל מקום הוא גוף חכם, חוצץ בצד מה מהתורה הקדושה בעצמותה. לכך נזכר שמו על ההלכה שזכה פלוני. בדרך כלל אנחנו מכירים את התופעה הזאת שרבנים, בשעה שהם אומרים איזה שהם דברי תורה, הם אומרים, נראה לי לומר וכו', ולא רק זה, אלא שבגמרא גם זה מופיע בתור חידוש של אמר זה וזה, אמר זה וזה, ככה, מדוע? מכיוון שיהיה הרב גדול ככל שיהיה, בשעה שהוא אומר את חידושי התורה, הרי שהוא אומר את זה מתוך עצמו, את עצמו הוא מביא פה ללימוד הזה. אגב, רבי צדוק הכהן מלובלין אומר שזאת הסיבה שבגללה אנחנו אומרים את הביטוי אליבא דרבי יוחנן, אליבא דריש לקיש. כשהפרשנות או התרגום הפשוט של המילה אליבא, זה אליבא, הכוונה היא לפי רבי יוחנן, לפי ריש לקיש, אבל אומר ריש לקיש, אליבא דרבי יוחנן, אליבו של רבי יוחנן. כלומר, רבי יוחנן בשעה שהוא אמר את דעתו, את ליבו הוא היה אומר. ריש לקיש בשעה שאמר את דעתו, את ליבו הוא היה אומר, ולכן אליבא דרבי יוחנן, אליבא דריש לקיש. זה אצל כל תלמיד חכם רגיל. אבל ממשיך השפתי צדיק ואומר, מה שאין כן, המוסר נפשו, הוא כמן דליתא ממש. כלומר, הוא כמי שאינו מצד עצמו, וכל חיותו נדבק בתורה הקדושה בכל אפשרות. לכך נעשה מזה התורה הקדושה עצמה. בלי שום גוף כלל. כשבן אדם מוסר את עצמו על דברי תורה, אז בעצם הוא מתבטל אל התורה. באותו רגע ואילך הוא עצמו
הופך להיות התורה. זה הוא, הוא. אל תגידו את זה כבר בשמו. הוא כבר איננו אדם פרטי. הוא התמזג עם התורה, ולכן היה ממשיך החידוש הערים גבי משה רבינו, עליו השלום. הגם שהיה תמיד מלא דבקות, מכל מקום נקרא מחציו למטה איש. וכשמסר נפשו עבור כלל ישראל במחיינינה, זכה להידבק כולו. שלא נקרא בבחינת איש, רק הוא התורה הקדושה ממש. לכך נאמר, ואתה תצווה, ואתה הקרב אליך את ארון אחיך, שהוא ממש התורה ודברי פי חכם חן. אי אזכור שמו של משה רבינו בפרשת תצווה, זה לתוקף מסירות הנפש של משה רבינו בשביל כלל ישראל. משה רבינו בא ואמר, אם אין מחיינינה, אמור מעתה, עזוב, אני לא הנושא פה, תוציא אותי מהעניין. ברגע שמשה רבינו אומר את הביטוי, אני לא הנושא כאן, משה רבינו הופך להיות, הוא עצמו חלק מן התורה. ואז הקדוש ברוך הוא פונה אליו ואומר, ואתה תצווה את בני ישראל, ואתה אקרב אליך את ארון אחיך, אתה לשון נוכח, הנה פה בתוך התורה אתה נמצא, אתה זה התורה, ואתה תצווה, לא אני אצווה, אלא ואתה תצווה. זה בא מהמקום שלך, אתה כבר מזוהה לחלוטין. מדוע מסרת את הנפש? וכשמוסרים את הנפש, הרי שאתה כבר מזוהה לחלוטין. הרעיון הזה של החידושי הערים חזר על עצמו בצורה שונה במקצת בפרשת, כן, בפרשת במדבר. רק שנייה, אנחנו נסדר את זה. הנה. בעניין פקודת בני לוי, יש לדקדק. דבכולם כתיב פקודיהם. במספר ובבני קהת לא כתיב פקודיהם. אז למה בבני קהת לא נכתב פקודיהם? ויש לפרש על פי דברי מורי וזקני הקדוש, שוב החידושי ערים, על מאמר הגמרא בפרק ו' דבבא קמא, על הפסוק ויתאב דוד ויאמר מי ישקני מים מבור בית לחם, דמקשינן וכו' וכו' וכו', ואני מדלג לכאן, ופירש אדוני אבי זקני מורי ורבי, שזה היה שבח להם, משום שהיו מוסרים עצמם על דברי תורה, לא שייך לומר דבר זה משמיו, שהם נכללים בתורה ממש, ואמרינן משמי דגמרה, שהם עצמם הם התורה, ואין להם שם בפני עצמם כלל. עד כאן דבריו הקדושים. כן, יש לומר כאן, גם כן, דבני קהת מסרו עצמם עבור עבודת השם יתברך, שהיו מתואני אהרון, ואהרון היה מחלה בהם מאוד, והיו צריכים להיזהר מאוד, אף על פי כן היו מוסרים את עצמם להיות מתואני אהרון. משום מה חילו שייך לומר עליהם פקודיהם, שהוא לשון מספר וחשיבות בפני עצמו, התפקדות, והם לא היו בפני עצמם, רק נמסרים הכלל בהכלל לעבודת השם יתברך. עד כאן הם הדברים. אנחנו רואים מכאן שכשיש מימד של מסירות נפש, יש עניין של התקללות. האדם מתמזג עם הרעיון שעליו הוא מוסר את הנפש, והאדם הופך להיות לחלק בלתי נפרד מתוך הדבר הזה עצמו. וממש, ממש, ממש, הוא הופך להיות מזוהה, הוא הופך להיות מזוהה ממש עם הרעיונות, עם העניין. משה רבינו מוסר את הנפש בשביל כלל ישראל, אומר, ואם אין מחיינינה מספרך, בני שבט קהת מעמידים את עצמם לשאת את ארון הברית, למרות שהיה ארון מחלה בהם. אם חס וחלילה לא היו נוהגים בכבוד או משהו כזה, מיד כמו שהיה אצל עוזה בעלאת הארון. כל הזמן יש מסירות נפש אצל בני קהת,
לכן אין ופקודיהם, אין אנשים פרטיים, יש שבט הקהתי, הם אנשים שהם מזוהים עם המשימה שלהם. אתם כבר יודעים כלפי מה דבריי אמורים. בכל דור ודור, היו לנו את האנשים הצדיקים האלו, שבאו ואמרו, כמו שאמרתי אתמול, הנני. באו ושמו את עצמם במסירות נפש על עם ישראל. באו ונשכבו על הגדר, מסירות נפש על עם ישראל. ואם עין מחיינינה מספרך אשר כתבת, מה אני לעומת עם ישראל? כך הם באו ואמרו, זאת הייתה האמירה העוצמתית שלהם. אמרתי לתלמידים שלי שיצא להם היום בצהריים ככה להתוועד, שמשרתים כעת בצבא, ורצו לשמוע איזשהו חיזוק ככה ליום הזיכרון. אמרתי להם, חבר'ה, אני מקנה בכם. ברגע שעליתם על מדים, אמרתם הנני. זאת האמירה הכי נשגבה שבעולם. כל חייל שהולך על מדים, הוא אומר נכונות למסור את הנפש. והאנשים האלו, שנתקדשו ונתהרו ומסרו את הנפש, בסופו של דבר, הם כבר הופכים להיות לחלק ממהותה, בשרה של האומה. לא אנשים פרטיים פה לפנינו. לא איזה סיפור על כאב פרטי. זהו כאב האומה. הם בשרה ודמה וחלבה של האומה. זה המהות. ולכן הם עומדים במדרגה כזאת של המוסר על עצמו דברי תורה, הם אומרים דבר תורה משמו. זה כבר לא הסיפור הפרטי הזה או האחר. הדבר הגדול הוא ההתמזגות של האנשים האלו בתוך המושג העצום והנפלא שנקרא עם ישראל. וזה מעניק להם את המקום הנשגב במעלות קדושים וטהורים, כזוהר רקיע מהירים ומזהירים, מעניק להם את המקום המופלא של מי יכול לעמוד במחיצתם. אלו המתים על קידוש השם, מי יכול לעמוד במחיצתם. ההתמזגות הזאת עם העוצמה של המושג עם ישראל, זה הם עומדים שם באותה המדרגה, נכונות למסור את הנפש, והליכה עם זה עד הסוף. אין דבר כזה. זה כבר הפך להיות חלק מהם, כמו ואתה תצווה, ואתה תצווה. זה כבר מעמד וסטטוס אחרים לחלוטין שיש לקדושים האלו. הם בכלל מדברים איתנו ממקום אחר, מהמקום שנקרא עם ישראל. אז זהו, עם האנשים האלו, המקודשים האלו, שמסרו את נפשם בשביל עם ישראל, האנשים שבאו ואמרו, ואם עין, מחיינינה מספרך אשר כתבת. לא אני פה הוא הסיפור. הסיפור הוא עם ישראל. הם אלו שנחלצו פעם אחר פעם לעזרת ישראל מיד צר, והיו מוכנים למסור את הנפש. האנשים האלו הם האנשים שעליהם אנחנו סופדים היום הזה. ואלה האנשים שאיתם אנחנו רוצים להתחבר, שיהיו הם מליצי יושר עלינו, על המפעל שלהם, על הדבר המופלא הזה, על עם ישראל שממשיך ומתנהל פה בעולם שלנו, ונדרש ממנו לקדש את השם ולפעול בתוך המציאות, ולהוכיח כבל עם ועולם שיש אלוקים בישראל, שיהיו הם אותם מליצי יושר, יעמדו כמו משה רבינו בשעתו, ויאמרו, ועם עין, מחיינינה,
יבואו ויגידו, אנחנו כבר אמרנו את המילה הזאת. ריבונו של עולם, מרגע זה, ואתה תצווה. מאותו רגע ואילך, שכל מה שהם יבקשו בשבילנו, וכל התפילות שלהם בעבורנו, כל מה שהם ילמדו עלינו סנגוריה, שהכל באמת באמת יתקיים, ואתה תצווה. מסירות נפש שכזו, בשביל כלל ישראל, בהחלט בהחלט נותנת להם מקום לאנשים האלו, נותנת להם מקום בבית הגנזים של המושג עם ישראל. ומכוחם בעצם אנחנו שואבים את כל הכוחות, ומכוחם אנחנו מתברכים, ומכוחם אנחנו ניצולים, ומכוחם ומכוחם ומכוחם. רק אני כל הזמן רק מתפלל שלא נבייש, שלא נבייש את התרומה שלהם למושג עם ישראל, שלא נבייש את מה שהם נתנו, את הקורבן הגדול הזה, שחלילה לא נבייש, אלא שנדע לשמור עליו ולהמשיך ולהאדיר אותו ולהעצים אותו ולגדל אותו, את הדבר העצום והנפלא הזה שנקרא מדינת ישראל ועם ישראל וארץ ישראל, שיושבים פה במקום הזה, שנדע אנחנו לגדל ולקדש את זה ולהיות ראויים לשם עם ישראל. שיהיה לכולנו לילה טוב, בעזרת השם, שהימים הגדולים האלה יעברו עלינו עם הרבה מאוד למידה והרבה מאוד הפנמה של מה שאנחנו יכולים כאן להשיג ולקבל, ובעזרת השם, מהמקום הזה של הגאולה הגדולה שלה זכינו בה' באייר לפני 72 שנה, אנחנו נזכה לראות ישועות גדולות השנה הזאת ממש, מהמקום הזה, מההתחלה של ניסן עד לחג השבועות, אלה ימים גדולים, ימים שיש בהם ישועות גדולות, זכינו פעם אחת לגילוי שכינה במלחמת ששת הימים, זכינו פעם אחת לגילוי שכינה במלחמת הקוממיות, מי יודע לאיזה גילוי שכינה אנחנו יכולים עוד לזכות, ובוודאי מכוח זכותם של הקדושים האלו שאנחנו מדברים עליהם, שמסרו את נפשם והפכו להיות לחלק אינטגרלי שנקרא עם ישראל. לילה טוב. שלום.